אני אומר, בית משפט יכול לטעות טעות קשה מאוד שבעקבותיה אזרח, כן, אזרח יושב בכלא שנים רבות על עבירה שהוא לא ביצע. ועדיין אנחנו באים ואומרים, המילה האחרונה, לא ייתכן שאנחנו נשב ונעביר את החלטתו בנוגע למשפט הפלילי, כי זה התחום שלו. גם אם הוא טועה, גם אם הוא צודק, ריבונות, סמכות, אחריות, פירושה, בעיקר היכולת לטעות, כי לקבל החלטות טובות לא צריך בשביל זה כוח שלטוני. לעצות טובות, איצס גיברס, כמו שאומרים ביידיש, כל אחד יכול להיות. בשביל לטעות צריך להיות בכוח השלטוני. הסמכות, והנה זה ראיתי, אמר קהלת, כי שגגה יוצאת מלפני השליט. לשליט יש את הזכות היחידה לעשות שגגות. מישהו שהוא לא שליט, אין לו זכות לשגות. היכולת לטעות, היכולת לתקן את הטעות. אנחנו רואים היום טעויות תוך כדי תנועה. על מה אתה מדבר? חוק טבריה. חוק מושחת. אתם מציעים ג'וב למועמדת כדי להוריד מועמדות. אתה רוצה שאני אסמוך עליכם יותר כשאפילו אתם לא מסכימים למשרד הפנים להמציא עמדה על החוק הזה? אין עמדת משרד לחוק מושחת של הדרג הפוליטי. אני לא מבינה.